השבוע בסדר חברתי. הגשם מכה והמדינה לא חסה. באים מפתיעים בן אדם בבוקר, בשמונה בבוקר, שמונה וחצי בבוקר, שמפתיעים אותו עם הכלים עם הדחפורים והורסים לו את הבית. נתן בלנק ממשיך בסירובו להתגייס. תודה נתן על ההזדמנות שאתה נותן לנו להתכנס ולזכור את הכוח שיש להתנגדות אזרחית. המאבק להחייאת חוק הדיור הציבורי. גם היום יש לי לקוחות במצב מאוד מאוד דומה, שגם להם לא טורחים בכלל לענות להם, או שעונים להם בצורה ככה לקונית, לא זכאים. הקהילה הטרנסג'נדרית משמיעה קול. המין לא, הוא לא משהו מזהה, זה כאילו או אחד או אפס. זה לא, מבחינתי אפשר למחוק אותו מהתעודת זהות. מי גוזר את הקופון מהפרעת האכילה של מעיין חובדה? סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. למרות מזג האוויר הסוער אשר פקד את ישראל בשבוע שעבר, לא חסה המדינה על אזרחי הבדואים תושבי הנגב. ביום רביעי 9 בינואר, בעיצומה של סערת הגשם והקור, באו נציגי ממשלה מלווים בכוח משטרתי והרסו מבנה מסחרי בעיירה הבדואית תל שבע. הם המשיכו לכפר בדואי נוסף ליד רהט והרסו בית מגורים בשיפוץ. התחילו להרוס לפני זה 3 שנים, ההריסות התחילו פה, ועד היום הם הורסים, אפשר לבנות בית חדש בכלל, ואפשר לשפץ בית קיים. וזה הריסה לפעמים מתבצעת בצורה שאין בה התחשבות, שבאים מפתיעים בן אדם בבוקר, בשמונה בבוקר, שמונה וחצי בבוקר, שמפתיעים אותו עם הכלים, עם הדחפורים, והורסים לו את הבית, עם כל הציוד שיש בו. בישראל חיים 200,000 בדואים, מחציתם מתגוררים ב-45 כפרים שהמדינה לא מוכנה להכיר בהם ולכן אינם זוכים לשירותיה. מסתבר שעבור המדינה החברה הבדואית טובה מספיק כדי לשלם מיסים ולשרת בצבא, אך את סכסוך הקרקעות ביניהן היא ממשיכה לגרור שנים רבות. נתן בלנק, בן 19, תושב חיפה, נשפט ונכלא זו הפעם השלישית על סירובו להתגייס לצבא. במצטבר, נתן כלוא כבר חודשיים בכלא 6. מזג האוויר הקשה בשבת האחרונה לא מנע מתומכיו לצאת לגבעה הסמוכה לכלא ולתמוך בו. הכיבוש הוא טרור, הסרבנו גיבור. בעוד שנתן עם עמדותיו המוסריות, העקרוניות, הדמוקרטיות, מבלה כבר אוטוטו 59 ימים והסוף לא ברור. איש אמיץ, איש עם מערכת ערכים סדורה, שאומר למערכת עד כאן, הניסיונות של המערכת להציע לו חיים קלים ולמצוא פתרון דרך קבן או דרך שיטות אחרות של העמדת פנים לא מקובלות עליו. נתן אינו מוכן ללכת לקבן ולהשתחרר על רקע נפשי, ולכן משלם מחיר של מאסר מתמשך. לפני כניסתו לכלא כתב, לנו כאזרחים, כבני אדם, יש חובה מוסרית לסרב למשחק הציני הזה. תודה נתן על ההזדמנות שאתה נותן לנו להתכנס ולזכור את הכוח שיש להתנגדות אזרחית, את הכוח שיש בך להציב גבולות לכיבוש המכוער, היום הלא אנושי, הלא דמוקרטי, שלא הכל אבוד. בחלוף חצי שנה להתאבדותו הטרגית של משה סילמן, ובמחאה להפקרה המתמשכת מצד הרשויות, יצאו השבוע מחוסרות דיור, פעילים ותומכים להפגנת מחאה, בדרישה מהמדינה להציג פתרון מיידי למשבר המתמשך של זכאי הדיור הציבורי. אני הצגתי את מר משה סילמן, זיכרונו לברכה, בפניות אינספור למשרד השיכון, פניות שלא תורכו אפילו לענות להם, ובעצב רב אני אומרת שגם היום יש לי לקוחות במצב מאוד מאוד דומה, שגם להם לא תורכים בכלל לענות להם, או שעונים להם בצורה ככה לקונית, לא זכאים. התייחסות מאוד לא אנושית, מאוד בירוקרטית, ומאוד לא חכמה. ההפגנה היא חלק ממאבק עיקש שמנהל הפורום לדיור ציבורי במטרה להחזיר לחיים את חוק הדיור הציבורי ולהבטיח קורת גג לאלה שידם אינה משגת. הפורום לדיור ציבורי
עד התקופה לפני הבחירות עסק בעצם בניסיון לעשות שני דברים במקביל. קודם כל, לחבר בין האנשים בשטח, שהם יבינו שביחד יש להם כוח והם לא לבד, והבעיה לא שלהם אישי, זה לא שהם נכשלו, אלא שהשיטה נכשלה. הדבר השני שעסקנו בו ונמשיך לעסוק בו, זה קידום חקיקה שיאפשר לאנשים לקבל דירות, שינוי קריטריונים לדיור הציבורי, בנייה של דיור ציבורי, תחסוקה של דיור ציבורי, כל הדברים שבעצם חסרים על מנת להבטיח שיהיה דירה למי שצריך. האם הבטחתו של ראש הממשלה שיעביר את תיק השיכון לידי הליכוד ביתנו יכולה לספק נקודת אור לזכאים לדיור ציבורי? את זה נדע בחודשים הקרובים. הקהילה הלהט"בית נתפסת על ידי רבים כמקשה אחת, אך למעשה מדובר במגוון קהילות שהכללתן תחת כותרת אחת מטשטשת את ההבדלים ביניהן. על אחת הקהילות שאינן זוכות לייצוג הולם בכתבה הבאה. הפתיחות היחסית לזוכה הקהילה ההומוסקסואלית בשנים האחרונות מעט פסחה על הקהילה הטרנסג'נדרית, אשר מוסיפה לסבול הדרה ואלימות מדי יום. בכל שנה מציינים ברחבי העולם את יום הזיכרון לקורבנות השנאה הטרנסופובית. כל שנה יש טקס לכבוד אותם קורבנות מכל העולם שחוו אלימות ואף נרצחו על רקע מגדרי. בחברה שלנו יש חוסר מודעות לקהילה הטרנסג'נדרית. השנה בחרו חברות וחברי הקהילה לקיים את העצרת מול תחנת משטרה, במחאה על אלימות משטרתית ויחס מזלזל. כל שנה נרצחות מסביב לעולם מאות נשים טרנסיות ואנשים טרנסג'נדרים כתוצאה מאלימות טרנספובית, כתוצאה מזה שהחברה לא מקבלת אנשים טרנסג'נדרים. השאירו אותנו ללא מזון וכמעט ללא מים, התעלמו ממצוקתה של זוגתי ומהפציעה והכאב שנגרמו לה עקב הזיקי הרגליים בהם הייתה כבולה חצי יום. אצל מרבית האנשים ישנה הלימה בין המין הביולוגי לבין זהותם המגדרית. כלומר, מי שנולד זכר מבחינה ביולוגית, חש שזהותו המגדרית היא של זכר. הערכה היא כי 3% מהאוכלוסייה חשים חוסר התאמה בין המין הביולוגי שלהם לבין זהותם המגדרית. כאשר הציבור הרחב נחשף לאפשרויות הללו, הדבר מאיים לא פעם על תפיסת הזהות המגדרית שלו. הבעיה העיקרית של אנשים טרנסג'נדרים זה שהם במידה רבה הם מודרים מלהיות חברים מלאים או אזרחים מלאים בחברה. בעצם הזהות של אנשים טרנסג'נדרים מוטלת לא פעם בספק גם על ידי המדינה. המדינה דורשת כדי לשנות את המין הרשום במסמכים של אדם טרנסג'נדר שהוא יביא הוכחה לביצוע ניתוח לשינוי מין. הבעיה שרוב קהילה טרנסג'נדרית לא עוברת את הניתוחים האלה, בין אם הם פשוט לא רוצים, ובין אם זה עולה מלא כסף וזה לא נגיש. אז יוצא שיש אנשים שחיים במין מסוים ורשום להם בתעודת זהות הפוך, וזה יוצר להם מלא בעיות. בבנק אני עוד לא שיניתי בתעודת זהות לזכר, הייתי רשום כנקבה. והמוקדנית פשוט סרבה לתת לי שירות, היא חשבה שאני עובד עליה. אמרתי לה שאני טרנסג'נדר, אמרתי לה, כאילו, יש את כל השאלות האלה, מה השם של הבית ספר היסודי, והמין לא, הוא לא משהו מזהה, זה כאילו, או אחד או אפס. זה לא, מבחינתי אפשר למחוק אותו מהתעודת זהות, הוא לא מזהה. ועדה לא תקבע אם אני גבר או אישה! ועדה לא תקבע אם אני גבר או אישה! להתנות את ההכרה בזהותו של אדם, בזהות שבה הוא חי יום-יום, מציג את עצמו ומוכר על ידי החברה, בביצוע פרוצדורה כירורגית שאולי הוא רוצה אותה, אולי הוא לא רוצה אותה, זאת הפרה מאוד קשה של זכויות אדם ואזרח. לקראת הבחירות שמענו הבטחות רבות לשיפור מצבה של הקהילה הגאה, אך מעט פוליטיקאים גילו בקיאות בצרכיהם השונים של הקבוצות המרכיבות את הקהילה. אז לא רק צריך להגדיל את הענישה לפשע שנאה, צריך להכניס לפשע שנאה את נושא זהות המגדר שבכלל לא קיימת שם. צריך להכניס את זה שבמשרד הפנים זכותי להירשם על פי המין שאני רוצה להירשם ולא אם עשיתי ניתוח כזה. כעת, ניתן רק לקוות שביום הבחירות ייתנו לשוקי ושאר חברי הקהילה הטרנסג'נדרית להצביע לכנסת על אף הפער בין חזותם למין הרשום בתעודת הזהות שלהם.
ופרט לקושי הבירוקרטי, ראוי לבדוק אילו מפלגות מקדמות בפועל את צורכי הקהילה הלהט"בית. ועוד על משטור חברתי. פליטת האח הגדול מעיין חודדה התראיינה ביום חמישי שעבר לאתר מקו וסיפרה על הפרעת האכילה ממנה היא סובלת. תחת הכותרת "הפסקתי לאכול, התמכרתי לרעב", היא מספרת על 40 הקילוגרמים שהשילה ממשקלה, על ההידרדרות במצבה הבריאותי ועל הקושי שלה להשתלב בתעשיית הבידור בגלל משקלה ועקב תדמיתה. הכתבה מלווה בתמונות של חודדה כשהיא מדגמנת פריטי לבוש. על גבי התמונות מופיעים ציטוטים שלה הנוגעים לדימויה העצמי הנמוך, ותחתיהן מופיעים שמות חברות האופנה אותן חודדה לובשת. מקו משחקים כאן משחק כפול. במעטה של כתבה חברתית שבאה לעורר את חמלתו של הקורא, מקו מחזקת את שורשי התופעה אשר נעוצים בעולם הדוגמנות. כתבה אשר מסקרת את הצד האפל של תעשיית הבידור לא יכולה להציג הפרעות אכילה כאסתטיות וכמודל לחיקוי. אמנם אין אפשרות לנקות את תקשורת ההמונים מתוכן שיווקי, אך במקרה הזה עורכי מקו בחרו להתעלם מהקשר הסיבתי הברור והמוכח בין שתי תופעות לשם עשיית רווחים מסיפורה האישי והכואב של חודדה. ממקו נמסר, הרעיון נועד לעורר דיון ולהציג את הסכנה של תופעת ההרזיה. מכיוון שכך, לצד התמונות הובלט טקסט המתייחס באופן ישיר למחיר שמשלמת חודדה על המראה החיצוני. ואף מילה על התוכן השיווקי. ולסיום, בחמשת הימים שלפני הבחירות יוקרנו בקולנוע בית העם בתל אביב 5 סרטים תיעודיים ישראלים מהשנים האחרונות. הסרטים מספקים רגע לפני ההצבעה מבט נוקב אל ישראל ההופכת נטולת חמלה גזענית וכוחנית יותר משנה לשנה. בתום ההקרנות התקיימו דיונים עם יוצרי הסרטים. הקרנת הסרטים תתקיים בכל ערב ב-8:30 מה-17 עד ה-21 בינואר. בית העם, רוטשילד 69, תל אביב. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בתוכנית הבאה.